אז רבים שאלו להר הבית, בודדים כמעט, ביחד עם שלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון, הוא היו שני חברים שהיו עולים כמעט כל שבוע, כל שבוע, רצוף, בודדים כמעט. כאן היו יושבים, אומרים קצת דברי תורה, ובאותו יום הם עלו להר הבית ונסעו לביתם, ואת הסוף אנחנו יודעים. דניאל אימס, דני, יצחק אימס. דניאל זה תלמיד שלי, הבן שלו. כן, הוא ביקש.